היי, שלום לך. מבצע עמוד ענן, ואני רוצה לשאול אותך שאלה שמאוד מאוד מסקרנת אותי. שמעתי היום אחד הקולגות שלך אומר את הדבר הבא, אנחנו הרגנו את זה ששמר לנו על השלום, על השקט. מה דעתך על האמירה הזו? אני לא רוצה להתבטא על האמירה מחמת כבודו של הקולגה, אבל האיש לא שמר לנו על השקט. להיפך, האיש קירב את סבבי ההסלמה לאט לאט אחד לשני ודאג להתעצמות חמאס מלבד כל המעשים הטובים שרשומים לזכותו, ביניהם לא רק החזקת גלעד שליט 5 שנים אלא גם פשוט רצח של אזרחים, של ילדים, הכל נזקף לזכותו של האיש הזה. אבל המבצע הזה לא נועד לחסל את מוחמד ג'אברי, המבצע הזה נועד להביא שקט לדרום, כלל במרכז ישראל, לתקופה ארוכה. והמבצע הזה היה הכרחי משתי סיבות. א', מפני שחמאס והארגונים האחרים בעזה התחילו לפעול בהרגשה שמצרים נותנת להם חסות וחסינות, והדבר השני, להתעצמות הגדולה שהייתה שמה, שהיה הכרח להפסיק אותה. אחרת, בסבב הבא, היינו כבר מקבלים הרבה יותר הרוגים. רון מגישי, תודה רבה לך. אני בטוחה שאת השאלה ועוד כמה שאלות אחרות, כמו למשל, האם היינו צריכים להרוג דווקא את זה שהרגנו, או אפשר היה להרוג מישהו אחר, כל השאלות האלה... לא, בעניין הזה אין שאלה. התשובה היא כן. מוחמד ג'אברי הוא בן לדן שלנו. ברור. אז אני מודה לרון, תודה לך על הדקות שהקדשת לנו, וניפגש בהרצאה הקרובה שלך, שבה אתה מסביר, נותן פירוט ומרגיע את הציבור שלנו. תודה רבה.